הרזומה שלי? בבקשה. אני רק אשמח להגיד שאני מעולם לא שמעתי על המחזה הזה שלכם. לא שזה משנה שום דבר. אני גם רוצה להגיד שאני יכול לשחק כל תפקיד, אבל כל תפקיד בעולם. אני יכול לשחק פרה, כיפה אדומה, אפילו המלט, בקלי קלות, בלי אף מאמץ. גם אופרה, אני אשר אופרה, סופרן, אני מסוגל לעשות פרסומות, ואת כל התעלולים שלי אני עושה בעצמי, אני עד כדי כך רב תחומי, כן, כן. אני רואה שאתם בכל זאת מסתכלים על הרזומה שלי. שמים לב שאף פעם לא קיבלתי תפקיד, אה? איך זה הגיוני? איך שחקן כזה טוב בלי אף תפקיד? זה הרי מחאה אמיתית על המקצוע החולה הזה, לא? שחקן כזה טוב בלי אף תפקיד. למה? אני אסביר לכם למה. אני מסרב להופיע לאודישנים, זה מתחת לרמתי ואני מנגב אליהם את הרגליים, כן, כן. מפיקים צריכים לבקש ממני לבוא לעשות להם אודישנים, אבל האגומניאקים האלה גרמו לי לבגוד בעקרונות שלי, להגיע לפה ולעשות אודישן. טוב, די, מספיק, דיברנו עליהם מספיק, נתרכז במה שצריך. מה, אתם חושבים שרק בגלל מראה הנעורים שלי ונוכחות של סמל סקס אני יכול לשחק רק תפקיד ראשי? ממש לא. הנה, בבקשה, שימו לב, אני אומר לכם, תראו, פרה. ועכשיו המלך ליר. המלך ליר. לא צריך לציין בפניכם שזאת סצנת הסערה המפורסמת. ועכשיו איש מטורף חסר מעצורים. תנו לי את התפקיד הזה, או שאני ארוג אתכם. אני אמלוק את הג'לי המרושע שלכם מתוך עיניכם עם הקצה של המזלג. אני חיכיתי לתפקיד הזה 10 שנים! מה זאת אומרת תודה רבה? מה? אבל אני עוד לא עשיתי את המונולוג שלי. למה אתה מתכוון הבא בתור? רגע, מותק שלי, שנייה. אני למדתי הכל בעל פה. אני לקחתי לכאן אוטובוס, הגעתי ראשון ועדיין נאלצתי לחכות אחר... רגע! אבל תיתנו לי לעשות את האודישן שלי, רגע!